הנה קרבה ובאה השבת, והיא נושאת בכנפיה את החומש השלישי מתוך חמשת חומשי התורה. בשעה ובמזל טוב אנו מתחילים בפרשה הראשונה, בפרשת ויקרא, ספר ויקרא. ספר ויקרא הינו השלישי בחמשת חומשי התורה, ובפי חז"ל הוא נקרא ספר הכהונה או תורת הכהנים. בשמו הלועזי הוא נקרא לויטיקוס, שפירושו ספר המתייחס ללוויים, כי בלשון יהודים דוברי יוונית עתיקה המילה לוי הינו כהן. הספר עוסק בדיני כפרה, קדושה, טומאה וטהרה, ונהוג ללמד ילדים צעירים קודם כל את ספר ויקרא, לפני שאר חמשת חומשי התורה, מן הטעם שילדים הינם טהורים, ולכן ילמדו דיני טהרה. חומש זה, שהוא ספר הכהנים והלוויים, בו ענייני קורבנות כפי שהיו עד לחורבן בית שני. אך, מי שחרב בית המקדש פסקו סדר קורבנות, ואת מקומם תפסו התפילות. המילה קורבן הינה בבחינת התקרבות, ולכן פרשה זו הינה פרשה אמונית באופן המובהק ביותר, שכן מהות וסיבת הקורבן הינה עבודת השם, כלומר, כזה ראה וקדש. ופירוש המושג שמופיע כמה וכמה פעמים בפרשה, ריח ניחוח לאדוני, ריח ניחוח לאדוני, על פי רש"י, הינו נחת רוח, כאשר האדם מקיים את מצוות האלוהים. כלומר, אמרתי ונעשה רצוני. קורבן, קורבן משורש מילתו הינה התקרבות, התקרבות של האדם לערכיו, התקרבות לאלוהיו והתקרבות למצפונו. קורבנות הינה מצוות הממוקמות אף למעלה מן החוקים, אשר תכליתם ללמד את האדם משמעת וציות, כן? ללמד את האדם שיש למעלה ממנו. הרמב״ם גורס כי תכליתו של עניינו של הקורבן הוא נועד להרחיק את האדם מישראל מן העבודה הזרה. וזאת הסיבה שבני ישראל מצווים להקריב את הקורבנות בפתח אוהל מועד, ולא כשאר העמים אשר נהגו להקריב את קורבנותיהם בכל מקום אפשרי. הפעולה המזעזעת של ההקרבה נועדה לטלטל את האדם ולהמחיש לו כי מה שעובר על הבהמה היה אמור לעבור עליו, ולהזכיר לו כי מסע גוף האדם הינו אל הכיליון, ובכך להקיץ מתרדמת השגרה ולפנות ולתקן את תוככי הנפש אשר מתקיימת בגוף. מתאר יוסף בן מתתיהו, כי יוספוס פלביוס, כן? כי בתקופת בית שני, כאשר המקדש חלש על ירושלים, בזמן שנשבה רוח ביום חם, התמלאו רחובותיה בריחות בשר שרוף וקטורת. רחובותיה הראשיים של ירושלים נחסמו בעדרי חיות שהובאו קורבן, והעיר, העיר המתה מגודש העולים לרגל. ואכן, מאז שחרב בית המקדש וחסל סדר קורבנות, כל מה שנותר הם שיח שפתותינו, הלא הם התפילות בלבד. בתפילת שחרית אנו קוראים מדי בוקר את סדר הקורבנות, אשר נועד לשמש כזיכרון וגעגוע לימים רחוקים, בו היינו יכולים להקריב את קורבנותינו כסדרם. העבודה המרכזית בבית המקדש הייתה מלאכת הקורבנות. והקורבנות עצמם מתחלקים לסוגים שונים. קודם כל, קורבן עולה, שהוא הקורבן המיוחד ביותר, האליט מבין הקורבנות, הקורבן שכל מטרתו לפאר את שם השם. בניגוד לשאר הקורבנות, הוא אסור במאכל, אסור במאכל בעליו או במאכל גם של הכהן הגדול. ומצאנו בבראשית, כאשר האלוהים מנסה את אמונתו של אברהם, הוא תובע ממנו להעלות את יצחק לעולה. קורבן חטאת הינו קורבן המחפר על חטאים שנעשו בשגגה. קורבן מנחה הוא קורבן צנוע הבא מן הצומח. המוספים
הם הקורבנות המתווספים, מוספים, בשבתות ובחגים. ושלמים הינם קורבנות נדבה מיועדים לאחל על ידי הכהנים ועל ידי הבעלים. השם שלמים נועד על זה שהוא נועד בעצם הקורבן להשכין שלום בין המזבח לכהנים ולבעלים. וישנו גם קורבן עולה ויורד. זה קורבן שתלוי במעמדו הכלכלי של מביא הקורבן. ואין להקריב בשום פנים ואופן קורבן אשר בא מן הגזל. לעולם לא. ישנם קורבנות המתייחסים לחטאיהם של הכהנים הגדולים באם חטאו. בכל המקרים הניסוח הוא אם וכאשר. אם וכאשר. מלבד ניסוח אחד הנוקט לשון שונה ואומר אשר נשיא יחטא. אשר נשיא יחטא. היינו אין ספק באשר לעובדה שהאדם הקרוב למוקדי כוח ושררה מועמד לחטוא בבחינת וישמן ישורון ויבעת. ולכן יש לנהוג כלפי המורם מעם כבדהו וחשדהו. לכן אומרים אין ממנים פרנס על הציבור אלא עם קופת שרצים עומדת מאחוריו. וזאת על מנת לבלתי רום לבבו על אחיו שיזכור תמיד מה יש בעברו. פירוש אחר דורש אשרי האדם שנשיאו מודה בחטאיו ומקריב קורבן. אשרי אדם המקריב קורבן בכלל ומתקרב בכך לעמו, לאלוהיו, למשפחתו, לעצמו. הניסוח של הפסוק, פסוק ב', אדם כי יקריב מכם קורבן. מובנו כי על האדם להקריב ממנו, להקריב מתוך עצמו, מתוך רצונו, מתוך מהותו. וצריך האדם להיות נקי, להיות נקי וכנה עם עצמו, ולא להביא קורבנות מתוך יוהרה כמו אותם המהדרים במצוות כלפי חוץ מלבד, כאילו אינם צדיקים גמורים אך בתוך תוככי נפשם אינם רשעים גמורים. ואין להקריב בשום אופן קורבן אשר בא מן הגזל. בכל קורבנות הנדבה כתוב אדם כי יקריב, ובקורבן מנחה בלבד נאמר ונפש, ונפש כי תקריב. ההבדל לא נעלם מעיני קדמוננו ששאלו מה נשתנה קורבן מנחה שנאמר בנפש? ועל כך ענו מי דרכו להביא קורבן מנחה? יעני. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו כאילו יקריב את נפשו לפניי. ומספר את האגדה, אגריפס. אגריפס המלך ביקש להקריב ביום אחד 1,000 עולות. אמר לכהן הגדול, אל יקריב אדם היום חוץ ממני. בא אני אחד, ובידו שני תורים, היינו שתי יונים. אמר לכהן, הקרב את אלו. אמר לו, המלך ציווני, אל יקריב אדם חוץ ממני. אמר אני, אדוני הכהן הגדול, בכל יום אני צד 4 יונים, 2 אני מקריב ומשתיים מתפרנס, ולעולם, לעולם אינני מתפרנס בטרם שהקרבתי את מחצית מפרנסתי. ואם אתה אינך מקריבם, אתה חותך את פרנסתי. לקח הכהן את היונים והקריבם. כששמע זאת אגריפס זעם על הכהן, אבל כששמע את דברי העני לאמור, אם לא יקריבו את מנחתי, אזי פרנסתי נחתכת, אמר לו המלך אגריפס, אכן יפה נהגת, קורבנו של העני חשוב משלי. מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך.
כי במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. כי חסדך גדול עליי, כי חסדך גדול עליי, כי הצלת, כן הצלת נפשי משאול תחתיה. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, האמת. כל שנותר הוא לומר תודה, תודה רבה. תודה לך ארנון, תודה רבה. תודה לך רחל, אהובה, מפיקתנו, תודה רבה. תודה רבה מאוד לכם. אנחנו ניפגש, אם ירצה השם, בשבוע הבא, בפרשה חדשה, פרשת צו, ועד אז, שבת, שלום ומבורך.